טוב, ברוכים הבאים כולם. הרצאה של טריפוליום על שיטת הכנה מבחינה קלינית. יש לנו פה את עדיאל, אני לא ארחיב יותר מדי בדיבורים, הוא תכף יציג את עצמו ויתחיל ללמד אותנו את הקסום מכל. אז עדיאל, קח את המיקרופון, הבמה שלך, אני בינתיים מאשר את אנשים שנכנסים. תסביר להם גם איך אתה רוצה, שאלות, לא שאלות, בהתחלה, בסוף, כדי שיהיה פה מסודר. יאללה, בהצלחה. אחלה, תודה רבה. אז כמו שברק אמר, שמי עדיאל אדר, אני מרכז את התחום הסיני בבית מרקחת, ואיתנו גם נמצא ניר אברהם, שהוא הבעלים של הבית מרקחת, וניר, תגיד שלום. אהלן. שלום. אז דבר ראשון, תודה רבה לאיגוד הרפואה סינית על האירוח והבמה, ועל כל העשייה שלהם באמת בתחום קידום הרפואה הסינית בארץ, אז שפו גדול. היום אנחנו נדבר על מה שנקרא שיטות הכנה, כן? ואני חושב שזה בעצם אחד מהנושאים הכי חשובים שהכי פחות מדברים עליהם. ולמה אני חושב שהוא כל כך חשוב? כי אם הסינים ידעו להגיד על כל פורמולה ולכתוב את השם של הפורמולה, לכתוב גם את סוג ההכנה שצריך את הפורמולה הזאת, אז כנראה, בוא נגיד, אני לא אגזים אם לא 40% מהפורמולה עצמה, זה יכול להיות שיטת ההכנה שלה. אז אנחנו כבית מרקחת בעצם מביאים את המקום הזה של שיטות ההכנה, ונרחיב על זה בהמשך. אם יש שאלות תוך כדי, אני אעשה מדי פעם ברייקים כאלה, הפסקות, ויהיה מקום לשאלות, וגם פה בצ'אט אפשר לשאול כזה מדי פעם. אז לפני שנצלול בהרצאה עצמה, התחדשנו בכל מיני כלים וירטואליים כאלו ואחרים, אז אחת מהם זה שני, יש לי פה את הטלפון שלי. אחת מהדברים זה דרך ערוץ היוטיוב שלנו, שיש שם כבר הרבה סרטונים והרצאות מבעבר, אז אתם יכולים לחפש את טריפוליום ביוטיוב, ופתחנו גם קבוצת מטפלים של טריפוליום, אז בפייסבוק. אז מי שרוצה להיכנס, גם שם אנחנו מפרסמים כל מיני דברים, זה מקום להתייעצויות, ובכלל מרחב חברתי כזה נחמד, אז חפשו אותנו שם. אז אני נותן את הבמה לניר קצת להסביר על מה זה בית מרקחת. אוקיי, אז בית מרקחת, בעצם הקמנו בית מרקחת בשלהי 2015, נספר את זה בקצרה, זה של זה מעשיות שלמות, אני צוחק. הלכנו לרוקח הארצי והצגנו בפניו את הרעיון של להקים בית מרקחת, זה די נדחה על הסף, חזרנו אחרי כמה חודשים ארוכים קצת יותר ועם רוקח אחראי, ובסופו של דבר באנו גם עם פרמקופאות, זאת אומרת ספרי התרופות שאיתם רוקחים יודעים בעצם לעבוד, זאת אומרת באותו ספר יש איך מכינים סירופ מוקסיפן, ואם גם מדובר בפרמקופאה הבריטית, אז יש גם הפרמקופאה הבריטית שהיא רק של צמחי מרפא מ-1983, ושם גם כתוב איך מכינים סירופ קורנית לדוגמה. אז בסופו של דבר לרוקח הארצי לא היה הרבה מה לומר, וכשהסברתי לו שיש כזה דבר, מטפלים בארץ ישראל, ברפואה סינית, נטורופטים, הרבליסטים, אז הוא פשוט בעיניים תמימות באמת, בלי ציניות, שאל אותי מה זה אומר, מה הם עושים, מי הסמיך אותם, מי נותן להם תרופות וכולי, כי רוקח מדבר בשפה של תרופות. בסופו של דבר, התחום, כמו שאנחנו יודעים, חלקו מסודר, חלקו פרוץ, אולי זה טוב שכך, אולי זה לא טוב שכך, זה כבר נושא לדיבור אחר, אבל בסופו של דבר זה נתן את הגושפנקה הגדולה, שבעצם משרד הבריאות הבין שבאים אליו ככה חבר'ה שרוצים להקים איזשהו מערך שכזה, שתחתיו אפשר יהיה ממש להכין תרופות מצמחי מרפא. אז בעצם הבית מרקחת שלנו הוא בית מרקחת לכל דבר, יש לנו תרופות שאנחנו חייבים להחזיק, אין לנו שום קשר לקופת חולים, ככה שאף אחד, אף פעם לא קנה מאיתנו תרופות, כי זה במחיר מלא, ובעצם מה שאנחנו עושים, מחזיקים הרבה צמחים, ומנגישים עבורכם את
את תיבת הכלים הקלינית, מנסים להגדיל לכם אותה ביצירתיות, בכוונה טובה וכולי. אז אני נותן לעדיה להמשיך. תודה. אוקיי. אז אני רוצה להתחיל דווקא בסיפור מקרה מהקליניקה, מה שנקרא. זה סיפור מטופלת שלי, מקרה ביפולר של מניה דיפרסיה. בדרכו אני קצת רוצה להמחיש לכם את העניין של החשיבות של השיטות הכנה בנושא הזה. אז היא מטופלת תרופתית, היה לה איזה התקף מניה לפני כמה שנים, שבבינו היא הושפזה, ומאז היא בעצם על תרופות, שמסדרות אותה מהבחינה הנפשית, וגורמות לה לדברים אחרים כמובן מהבחינות אחרות, אבל בהמלצת יחד עם הרופא, הם התחילו להוריד את המינון של התרופה, חצי כדור או כל מיני כאלה, ובעצם זה התחילו לה כל מיני תופעות קצת של חוסר שקט, נטייה למצב רוח, קצת קופצניות, קצת כל הזמן משהו אומרים משהו קטן, מרגישה שהווליום בתוך המערכת קצת יותר גבוה. הלשון הייתה אדומה, הדופק חיצוני ורח בעין. לא, זה לא שיעור עכשיו על דיון מקרים או משהו כזה, אבל בעצם ההבחנה הייתה יותר מצב של רוח, של חסר עין, של חולשה של הכליות, אפשר להגיד, או משהו כזה, ובעצם המטרה הטיפולית הייתה להרגיע רוח, להזין, ובעיקר למשוך כלפי מטה, כן, את ה... אז אני אתחיל רק בצמחים. אז פה אתם יכולים לראות בעצם את המרשם כפי שהוא מופיע אצלנו במערכת, ואנחנו נכיר קצת את המערכת תוך כדי השיעור. אז הצמחים שבחרתי, חלקם צמחים מאוד כבדים, שזה בעצם המולי והשיטזואמינג, שהם בעצם קונחיות, חומרים כבדים, סדטיביים שמורידים, שמקרקעים את הרוח. יחד איתם יש לנו את הביישה, את הפאוניה, שהיא חמצמצה וקרירה וגם מוספת את הכבד, כי חוץ מהעניין של להוריד את הרוח, גם היה פה את העניין של לאסוף, לאסוף ולשמר את העין, לאסוף ולשמר את השן, שהשן לא תקפוץ ותברח כלפי מעלה. ויחד עם זה צמחים מזינים, בית זירן, שנגדי, חואנג, צמחים קרירים, צמחים מתוקים, צמחים שמזינים, אבל גם טמפרטורה קרה מורידים כלפי מטה, עם דנגווי, אנג'ליקה, שגם עוזרת להזין את הדם, לחזק. אם מוצא הוא צמח נחמד, לא נארוס, גם נחשב מאוד לבעיות נפשיות, ברפואה הסינית נקרא מניע דם, למרות שאני חולק על זה, אבל זה לא עניין פה. בכל מקרה, צמח שהוא קצת ככה דומה למנטה בתנועה שלו, הוא ככה עוזר גם למצבים נפשיים, להיסטריה. ושנזוי הוא שוב עוד פעם הרעיון של האסוף, פרי חמצמץ, אבל מה שעיקר פה העניין, בוא נגיד חצי מהפורמולה פה, זה שנתתי אותה בטנק בישול אישי. מה זה טנק בישול אישי? אנחנו נתמקד בזה עוד מעט. אבל הרעיון שזה בישול במרק, זאת אומרת כל הצמחים עוברים בישול יחד, מה שנותן לזה איכות הרבה יותר מזינה וכבדה לפורמולה, מאשר אם זה היה רק נגיד אוסף של טינקטורות, ששם אחוז אלכוהול מאוד גבוה והצמחים לא עברו את התהליך של הבישול העמוק הזה, אז האיכות של הפורמולה הייתה עולה כלפי יותר מעלה, אולי פחות הייתה מקרקעת מזינה. כמה דברים שאנחנו גם ניגע להם בהמשך, שימו לב ששני הצמחים שהם הקונכיות הם בסיומת 1.21, זה אומר שזה הצמח התכון, זאת אומרת זה לא הצמח, זה הצמחים עצמם שהם תכונים לאבקה, מכיוון שבבישול אנחנו צריכים להתייחס לחלק הבוטני, שבמקרה הזה קונכיות במראה, בבישול במים יהיה בוא נגיד חצי כוח, אבל פה ההוראות היו שאת האבקות האלה של הצמחים התכונים אנחנו מוסיפים בסוף הבישול, ובעצם שהמטופל שותה את המרק הזה יחד עם עם האבקה, אז האבקה נכנסת והאבקה יותר במקרה הזה היא תהיה כבדה כי של קונכיות.
בסדר, אנחנו ניגע פה על עוד כמה פרמטרים שיש כאן, 1-5, אלכוהול, גליצרין, שימורים, שממש תכף. התוצאה הייתה שבעצם היא לקחה מינון לא כזה גבוה, בוא נגיד משהו כמו 30 מיל בפעם אחת, והיא אמרה שזה פשוט קרקע אותה יותר מאשר התרופות שהיא לוקחת, פשוט הרגישה כבדות כאילו מאוד מאוד חזקה, שזה בעצם הייתה המטרה של הפורמולה, והיא הורידה המינון בהתאם למצב הרוח שלה, והמטרה הייתה באמת לאזן פה, בעצם לאזן את המצב בגלל התרופות שירדו לנו קצת מהגוף. אוקיי, אז לפני שניגע בשניים, שלושה שיטות הכנה שקשורות יותר לזווית הסינית, בעצם נדבר על דגשים של מה אנחנו, איך אנחנו צריכים לחשוב או מה אנחנו צריכים לחשוב, שאנחנו באים לבחור שיטת הכנה. כשאנחנו בוחרים צמחים, אנחנו כבר יודעים ולמדנו הבחנה, איזה צמח, איזה פורמולה, כל הדברים האלה. אבל כשאנחנו בוחרים גם שיטת הכנה, אנחנו צריכים לקחת כמה פרמטרים, כמה דגשים, כדי להבחן בעצם איזה סוג הכנה יותר יתאים לנו. אז דבר ראשון, התאמה למטופל. דבר שני, התאמה לצמחים. ודבר שני, התאמה לאבחון. זאת אומרת, אני צריך לחשוב מה מתאים לי למטופל, מה מתאים לי לצמחים שאני רוצה, ומה מתאים לי לאבחון שלי. ופה אנחנו יכולים להתמקד בעניינים האלה. אז בעצם שאני מדבר על התאמה למטופל, הדבר ראשון מבחינת רגישות עיכולית. אם יש לו כיב קיבה, אם יש לו איזה דלקת בבשת, אם יש משהו בחלל הפה, אז פה אני צריך לחשוב, למשל משהו שהוא עם אלכוהול, מאוד יכול לשרוף כיב או רקמה דלקתית שנמצאת לי לאורך צינור העיכול, במיוחד דרכי עיכול עליונות, כי דרכי עיכול תחתונות זה פחות נורא, כי עד שהצמח יגיע הוא כבר יספג, אז זה כבר לא האלכוהול שנוגע ישירות ברקמה. אותו דבר גם לאבקה של צמח תחון, שגם עליה נדבר שהיא יותר סיבית וגם יכולה לגרות רקמה מסוימת. מצד שני, גם צריכים לחשוב שאם העיכול חלש, אז אולי דברים מסוימים יהיו יותר קלים לעיכול, כמו מרק למשל, הכי מאוד קל לעיכול, כי זה גם מים וכל מיני כאלה, גם טינקטורה, ואנחנו ניגע בדברים בהמשך. דבר שני זה טעם וטקסטורה, כלומר איזה צמחים יש לי, ובדיוק היום שלחה לי הודעה מטפלת שהזמינה לעצמה צמחים בצמחים תכונים, המלצתי לה, ואמרתי לה, תקשיבי, נראה לי שזה יהיה מגיל, כי יש שם חואנג ליאן וחואנג צ'ין ואג'ו, שהם צמחים שהם מאוד מרים, ואמרתי לה, כאילו, יכול להיות שזה לך, כאילו, עזרתי אותה בעניין הזה, ובאמת זה היה לה מאוד מר, והיא אמרה שוואי, זה מאוד קשה לה, ומה אפשר לעשות, אז נתנו פתרונות, אבל זה משהו שצריך לחשוב עליו. אם אתה מאוד מר של הצמח, אולי עדיף אותו בקפסולות. אם אתה מאוד מר, עם צמחים מאוד מרים, אולי עדיף עם גליצרין, שזה חומר מתוק יותר. האם המטופל ממש לא מוכן לשתות שום דבר שהוא לא רגיל אליו? אז שוב, לבחור, לחשוב על זה בסוג הכנה. אמנם אני חושב שהכי טוב זה צמח תחון נגיד, אבל בשביל המטופל הזה צמח תחון, הוא פשוט לא ייקח את זה, אז חבל לנו על הזמן ועל כסף. ואם מדברים על כסף, אז עלויות, כמה הפורמולה, כמה שיטת הכנה בסופו של דבר עולה. יש שיטות הכנה מאוד זולות, למשל צמח תחון יחסית זול, אנחנו נראה גם סוג הכנה של טינקצ'ר טנק זה נקרא, אני כבר עושה קצת פרומושן ההמשך. ויש שיטות הכנה יותר יקרות, למשל בישול אישי דורש יותר זמן עבודה, קפסולות דורש גם קפסולות, גם זמן עבודה, וכל הזה שזה משמעויות. אז אם זה פורמולה שהוא צריך לקחת להרבה זמן, או שהמטופל דל משאבים, אז כל הדברים האלה צריכים לחשוב. גיל המטופל, למשל מטופל שהוא תינוק, עד גיל שנתיים אסור לנו אלכוהול, אז כמובן לא נבחר טינקטורה. זה בעיקר זה, נשים בהיריון, גם טינקטורה אסורה, אלכוהול יכול לפגוע בזה, בהיריון, אלו דברים שצריך לחשוב. תרופות, פה אולי ניר קצת תרצה להוסיף בעניין.
כן, היום כשאתם מסמנים שהמטופלת בהיריון או מניקה, או המטופל או המטופלת נוטלים תרופות, בעצם אז המרשם עוצר לעוד איזה ביקורת שלנו, שאנחנו בעצם ככה עוברים על זה, זה אחריות שלנו כבית מרקחת לבדוק מה אתם עושים, זה גם האחריות שלכם. אבל זה גם בסוף, גם האחריות שלנו, בסופו של דבר מדובר בתרופות ובצמחים שאצלנו נחשבים כתרופות, לא כתוספי תזונה. בגלל זה יש לכם דחוואנג, ואין לכם הגבלה לגנצה או כמה וכולי. ואז פה כמובן שיש פה עוד איזה עין בוחנת, אני אגיד את זה גם בשנייה, כי זה נושא להרצאה בפני עצמה, אבל כאילו כל עניין התרופות אפשר לפסול גם 80% מהצמחים ולהגיד כן, יש פה אינטראקציה, הכבד מגיב ככה, הציטוכרום רגיש או משופעל או מדוכא, כן, הציטוכרום שקשור לאיך המטאבוליזם של התרופה, זאת אומרת, יפגע במשטר התרופתי, אבל גם צריך לקחת את הדברים בפרופורציה, כי גם תה קמומיל, או הרבה מזונות, גם בננה, שלא לדבר על אשכולית, משנים דברים, ופה צריך לקחת את זה בפרופורציה, וגם בעיקר להסתכל על מה יש בפורמולה, בלי שהמטפל משתף אותנו, ולהבין האם מדובר פה באיזושהי אינטראקציה עדינה ובאותו כיוון, או אם כן, אם יש פה משהו מתנגד, או בכלל משהו מסוכן, דילול דם, אפילפסיה, עניינים כאלה, אז פה אנחנו לא כל כך משחקים במשחקים, והמרשם הזה בעצם, אני מדבר עם המטפל, בודק איתו, ואנחנו או מורידים צמחים, או לא יודע, או מחליטים שאולי בכלל לא מתאים. רק להגיד עוד משהו על מה שעדיאל אמר, טוב, כמובן שבהיריון זה לא לגמרי אסור טינקטורה, זה לא מוחלט, במתח לגיל שנתיים כן, זהו, זה ככה קפץ לי תוך כדי. וגם עוד על העלויות, להגיד על עדיאל שיש כאילו את המחירון המדורג, כמובן שלא הזכרת, שזה תמיד עובד לטובה, אבל לא ניכנס לזה. זאת אומרת, ככל שהנפח עולה, גם יש איזו הטבה במחיר. אבל בואו נמשיך בשיעור. סבבה. גם לעניין תרופות ועניין של סוג הכנה, אז פה נכנס גם כל העולם של האקסטרקטים של המיצוי היבש שגם ניגע בו בהמשך, ששם הריכוזיות של חומרים פעילים מסוימים יכולה להיות ברמה גבוהה מאוד, ופה יש יותר בעיה עם אינטראקציה עם תרופות, מאשר אם אני לוקח צמח שלם שהוא קצת יותר מאוזן מהעניין הזה. אוקיי, ואם כבר אנחנו מדברים על המטופל שלנו, אז גם מבחינת סוג ההכנה, לחשוב איפה המחלה מתבטאת אצל המטופל. וכל סוג הכנה יש לה אופי מסוים שהיא נותנת. עכשיו, זה אנחנו מדברים רק על סוג הכנה, לא דיברנו על הצמחים. ברור שאם אני לוקח צמחים מסוימים, זה משנה את לאן הפורמולה תלך או מה היא תעשה, אבל מבחינת סוג ההכנה, אז יש איזו נטייה מסוימת לסוגי הכנה מסוימות, ללכת למקומות מסוימים בגוף. נקרא את זה ככה, אז נעבור את זה ממש זריז, אז בואו נגיד שטינקטורה או חליטה, באופן טבעי הם יותר קלים, האלכוהול הוא אולי יותר כלפי מעלה, הוא יותר מנדף החוצה, אז זה יותר קשור לאפר ג'או, אבקה, קפסולות, תרמוס, הכוונה, השריה של צמחים בתרמוס, בישול, סירופ, הופכים את זה ליותר כבד, גם מלמעלה למטה, זאת אומרת, אבקה תהיה יותר כלילה מאשר קפסולות, בגלל שזה לשאר נכנס לגוף, הכנסנו את זה למחמם האמצעי, אבל שוב, בסופו של דבר זה אבקה. טרמוס הוא קצת יותר פחות מרוכז ותומצת מאשר בישול, וסירופ זה עוד יותר המתיקות והצמיחות עוד יותר תגרום להרכב של הצמחים לכנס פנימה, ויש לנו את הוואנים, כמו שאנחנו יודעים שהרבה פורמולות סיניות הן שהולכות לכליות, הן בוואן, בגלל שהוואן הוא יותר נשאר זמן בגוף, הוא נספג יותר לאט, וכל זה יוצר יותר תנועה שמשאיר את הצמחים יותר לכיוון הכליות, לכיוון מחמם התחתון. אוקיי, אז זה דיברנו על המטופל, להתאים למטופל. עכשיו אנחנו נדבר על התאמה לצמח. אוקיי, אז דבר ראשון, המרשם שאנחנו צריכים להסתכל, צריכים קצת להכיר מעבר ל הגדרות הבסיסיות של בנסקי וכאלה ואחרות, איזה סוג בוטני או חלק בוטני של הצמח אנחנו משתמשים בו. אז לנו הסינים עשו חיים קצת יותר קלים, כי בעצם לכל חלק בוטני נתנו שם אחר, לפעמים לאותו צמח, מאותו, בוא נגיד, מאותו עץ, שנטגוויזי למשל שזה יהיה ענף, ושטרוגווי שזה יהיה הקליפה של הגזע,
המערביים הם ככה באמת יותר יודעים את החלק הבוטני לפי החלק הבוטני ולא לפי שם שונה. אבל גם אנחנו צריכים להתייחס לזה, אז למשל שרפים, כמו שנראה גם בהמשך, מיצוי במים יהיה פחות איכותי מאשר הוא מיצוי באלכוהול למשל. השרף עצמו אני מדבר. שורשים למשל בבישול יהיו יותר, יותר טובים, יכול להיות שיופיקו מהם יותר דברים. עלים יותר עדינים, אז בבישול יהיו יכולים להרס, אולי רק בסוף הבישול. אני אומר את זה כאנקדוטות, פשוט שתתחילו, שתחשבו על זה בעצם. ויש גם את העולם של הרכיב הפעיל שבצמח, כמובן שצמח הוא לא רכיב פעיל, אלא הוא עשיר במספר רכיבים פעילים, אבל יש, או אם אנחנו רוצים פן מסוים מן הצמח, או אם אנחנו בעצם רוצים יותר תפקוד מסוים, או שהצמח הזה הוא עשיר יותר בגורמים מסוימים, אז גם פה אנחנו נראה עוד מעט בטבלה, אם הוא עשיר יותר בסוכרים, אם הוא עשיר יותר בשמנים, אם הוא יותר לקסטיבי, משלשל, שמנים וכל הדברים האלה. וגם בהתאמה לצמח אנחנו צריכים לחשוב על מיצוי ארוך או מיצוי קצר. אז כמו שאמרתי למשל, עלים, אנחנו רוצים אותם מיצוי, אם זה בבישול, מיצוי קצר, בישול קצר. אם אנחנו רוצים לשתות את הפורמולה שלנו כמו שאני שותה למשל בקוס כזאת שהיא קצת חצי פרמוס כזו, ואני רוצה, המיצוי הוא מיצוי קל, זאת אומרת אני לא עכשיו מבשל את זה, אני לא משרה את זה שלושה שבועות באלכוהול, עושה לזה מיצוי מאוד אגרסיבי, אני פשוט שם את הצמחים בתוך איזה פרמוס, וזה נעים לי במהלך היום לשתות, זה מזין אותי, זה מחמם אותי, תלוי בצמחים שאני בוחר, וזה משהו ל... אורך זמן, כן? זה לא משהו של עכשיו יהיה איזה שינוי משמעותי, אבל במהלך החורף או במהלך החיים לשתות את זה. זה נראה. אז פה זה איזושהי חלוקה כזאת, שבעצם אתם רואים פה את השמות של הצמחים, אז צ'צ'יאנזי, דח וואנג, ווי, זי, מולי, חוואנג, ליאן, ג'וחווה, בוכה ו... חומרן ורוקשיאנג, אז אתם רואים את הצמחים שכולכם בעצם מכירים, והם מסודרים פה בעמודות, כי בעצם אפשר להגיד שיש משהו דומיננטי בכל צמח, זאת אומרת, אתם יודעים, בכל צמח יש הכל, אם אני קופץ רגע הכי שמאלה לרוקשיאנג, אז זה מופיע בעמודה של השרפים, אבל זה לא לגמרי נכון, כי בתוך רוקשיאנג יש הרכב שאפשר לקרוא לו שרף, נכון, מחזיקים את החתיכה הזאת, היא שרף, היא קשה, אבל יש בה בעצם גם גומי, שזה גם, שזה איזשהו בכלל פוליסחריד מסוים, ויש שם גם שמן, ויש שם גם שמנים מתרים. אז השרפים זה בכלל תעלומה, כי יש בהם הרבה דברים באותו דבר. אבל אם אני כן הולך עוד פעם ימינה, אז צ'צ'יאנזי, אז אנחנו יודעים, מדובר פה בעיקר על כל מיני רב סוכרים מוצילגים, הם יוצרים איזושהי ריריות. אז בשפה הנטורופתית מדובר למשל על... נו, על פסיליום, שזה בעצם אותו הדבר, רק מפלנטגו אחר, אבל זה לא משנה. אתם הסינים משתמשים בכל הזרע, והפסיליום זה רק הקליפה של הזרע, אבל עדיין זה נכנס למערכת העיכול, וזה מלכלך, וזה וכולי. אני לא אכנס פה כמובן לשום עוד צמח נוסף, רק להסביר שיש פה עמודות שמייצגות קבוצות כימיות, שהן הכי, אפשר להגיד, בולטות בצמח הזה, וכמובן אני אומר, אפשר לשים את דח וואנג גם במקום אחר, כי יש בו גם תנינים. אוקיי, ויש בו כמובן עוד דברים אחרים. אז פה מה התצורה הכחולה הזאת, מה המים ממצים, דומה נמס בדומה. זאת אומרת, המים אוהבים למצות למשל את הרב סוכרים כמובן, וגליקוזידים זה חומרים שהחומר קשור לאיזשהו מולקולה סוכרית, בגלל זה קוראים זה גליקוזיד, ויש פה עוד קבוצות חומרים, לא את כולם צריכים להכיר, אבל כולם מים זה מדיום די טוב, אבל אתם רואים שהוא ככה נקטע פה באזור הזה, שמנים יותר עם מים כבר לא מתמוססים בתוכם, אבל בהחלט אפשר לזקק צמח בתוך מים רותחים. ותסתכלו על, על האלכוהול, שבסך הכל הוא די כזה רוחבי כזה, והוא לא מצליח למצות כמו המים את הרב סוכרים, אבל הוא כן הולך עד הקצה, וזה תלוי גם איזה עוצמה של האלכוהול. ושמן שזה גם מדיום, וחומץ שזה גם מדיום, ודבש שזה גם מדיום, והמולסה שאנחנו משתמשים, והגליצרין והחרובים, וכל אלה דברים הם גם מדיומים,
אבל הדבר הזה נותן לנו כאילו הבנה, הרבה פעמים כאילו צריך לחשוב מה הכי מתאים לצמח, מה הכי מתאים לחואנגליאן, כמה אחוז אלכוהול וכמה מים יהיו, כדי למצות את הדברים הכי חזקים בחואנגליאן, שזה הרכיבים האלקלואידים. אוקיי, אלקלואידים זה קבוצה מאוד חשובה, ואם אני לא אתייחס לזה במיצוי, אז כאילו איזה פספוס, כי צמח כל כך יקר, כל כך חזק, כל כך אפקטיבי, ואם נמצא אותו סתם, אוקיי, נגיד בשמן, בסדר, אז זה לא יציא כנראה את האלקלואידים החוצה, אז יהיה פה הפסד, אבל מן הסתם, בדרך כלל קופטיס, חואנגליאן, מבשלים אותו, או שממצאים אותו באלכוהול ובמים, והכל בסדר. אז נמשיך עם אדיאל. בעצם אני אמור להמשיך גם פה. בסדר, אז כן, אז זו דוגמה למרשם, שהוא גם הרכב מדף וגם אפשר לשלב אותו בתוך המרשמים, זאת אומרת, הוא גם למזיגה חופשית, זאת אומרת, אפשר גם להשתמש בו להגיד שרוצים את כל ההרכב הזה כחלק מסוים מתוך הפורמולה, נגיד אם אני מדבר בשפה המערבית, נגיד, שים לי 30% טנק פטריות מיקס ושאר הצמחים זה מה שאני רוצה, או בשפה הסינית אני שם על זה 12%. ושאר הצמחים 1.3, 1.6 ו-1.9. אבל מה העניין הזה? זה בעצם גם מוצר מדף שבושל, בעצם כמו שאתם רואים, בתצורה של טנג. זאת אומרת, הפטריות פה, אוקיי, אז יש פה את לינק זי, את ריישי, ויש פה את שיטאקי, ויש פה את מייטאקי, ויש פה את היונזי, קוריוליס, ויש פה את... לא, זהו בעצם, זה מבחינת הפטריות. אז הן מאוד אוהבות להתמצות במים. אז כל ההכנה הזאת בעצם זה בישול במים, אוקיי? ואז בעצם גם אחרי זה צמחים אחרים, שגם בהם יש רב סוכרים, אסטרגלוס, חואנגצ'י, ויטניה, שאולי הסינים פחות משתמשים, אבל זה אחד הצמחים, גם באיורובדה ובכלל אפשר להגיד בצד המערבי, זה אולי צמח מהשלישייה הפותחת. יש פה, כן, יש פה גם את רנשן בכמות יחסית קטנה, וג'ינג'ר נמצא פה ממש בקטנה, זה רק ככה קצת לשפר פה את הספיגה, וגם דנקשן נמצא פה. בקיצור, זה מין הרכב שהוא נבנה, האמת, לפני הקורונה, במטרה פשוט לתת איזשהו הרכב עם הרבה דגש לחיזוק של מערכת החיסון, זאת אומרת, יש פה בעצם, גם בפטריות, יש מה שנקרא מיקרו פוליסחרידים, ובצמחים האלה, אסטרגלוס וויטניה וכולי, וגם ברנשן, יש את המוקו פוליסחרידים, אבל פה כל העניין, שזה לא העניין כל כך העריריות, זאת אומרת, אמרתי שהכל פה רב סוכרים, אבל העניין פה הוא בעיקר ההשפעה על מערכת החיסון. יש פה הרכב מאוד רחב, שבעצם בזכות המיצוי שלו במים, אנחנו הפקנו פה את ה... את שלל חומרי הטבע שקשורים בוא נגיד למודולציה של מערכת החיסון. והדבר הזה לא נגמר בשלב של המים, אחרי התהליך הזה של המים, שזה כבר חצי יום עבודה, הדבר הזה נכנס בעצם לשלב האלכוהולי, ואז בעצם כל העניין של הטינקצ'ר טנק, שתכף נראה לי נמשיך לדבר על זה, הוא בעצם שיטה מסורתית עם כמה דגשים מערביים מודרניים, אבל ממש פשוט, אין פה שום סוד, שיתפנו את זה מההתחלה, בצחוק שמתי על זה טריידמרק, אבל זה ממש היה בצחוק. אז בעצם כל השיטה הזאת של הטינקצ'ר טנק, זה שילוב בין הטינקצ'ר, בין הטינקטורה לבין הטנק, זאת אומרת מן הסתם מתחילים בטנק, זה טנק בשבעה שלבים, ואחרי זה ממשיכים לשלב הטינקטורה, שהטינקטורה היא למשך חודש. ובסופו של דבר, התוצר הזה רק דוגמה, אוקיי? ואתם יכולים לעשות כאלה דברים בהכנה פרטית שלכם, ואז בעצם התוצר הזה נותן לנו פה שלל חומרי טבע, כי גם מדובר פה על בישול ראשון, בישול שני, בלנדר, וגם כל העניין של מים, ואחרי זה מיצוי אלכוהולי. אז נקודה ככה נחמדה להכיר, ועוד רגע בעצם זה ממשיך. אדיאל אליך. אוקיי, אז זה בעצם הייתה דוגמה לניצול שיטת ההכנה לפורמולה. זאת אומרת, אותה פורמולה, זה מה שיותר מתאים לה. אז זה דיברנו עכשיו על ההרכב, על צמחים. זאת אומרת, דיברנו מה מתאים למטופל שלנו, דיברנו מה מתאים לצמחים שבחרנו למטופל שלנו, ועכשיו נדבר על מה מתאים לאבחון. כן? נאמר, אם מטופל במצב של חסר. איזה שיטת הכנה יותר תתאים, יותר תזין, יותר
אולי תהיה מתאימה לעיכול, אולי תהיה יותר מתאימה מבחינת הספיגה שלה, אולי פחות תהיה מניעה, פחות מגרה את המערכת. זה דברים שצריך לחשוב. אותו דבר מצב של עודף. אם אני, יש פה משהו של עודף שאני חייב לסלק אותו, ואני נותן משהו, חליטת צמחים. בוא נגיד, אולי, לא בטוח שזה יזיז לעודף הזה יותר מדי, אם עכשיו איזה תה נחמד של מנטה יגרה את הווייצ'י, כן? אז פה אולי אני צריך משהו יותר חזק, אולי טינקטורה עם אלכוהול, אולי זה בישול עם המון צמחים, אולי זה... צריך לחשוב על זה. חומוקור, כן, המטופל עם הרבה חום, לא בטוח שאני רוצה עכשיו להכניס לו 40%, 50%, 60% אלכוהול בטינקטורה שיש לנו, או אפילו בטינקצ'ר טיינג, מה שניר דיבר, אולי סוג השימוש שאני אבחר בבישול שלי לא יערב אלכוהול, ומצד שני, אם הוא סובל מקור, אז אולי דווקא אלכוהול יהיה לי פה אחלה, כי הוא יחמם, הוא יחזק, הוא יניע יותר את היאנג, אז זה דברים שאנחנו יכולים לנצל אותם ולהתאים אותם למרשם שלנו. פנימי או חיצוני, כמו שראינו במצגת עם החלוקה לשלושת הרמות, האם יש שיטות הכנה שיותר עוזרות לצמחים, נקרא לזה, להגיע ולשחרר את החיצון, יש שיטות הכנה שיותר עובדות על הבפנים. טוב, אז זה בעצם סיימנו את שלושת הדברים שבהם אנחנו שמים עכשיו סימן שאלה, פעם הבאה שאנחנו חושבים על המרשם שלנו, נחשוב גם על שלושת הדברים האלה בשיטת הכנה שלנו. אז בואו נדבר קצת יותר לעומק מה בעצם השיטות ההכנה האלה, ונתחיל בבישול אישי. אז מה התהליך שבו אנחנו עושים בבישול שאתם, אם אתם עובדים איתנו ואם לא, כשמזמינים מאיתנו טנג בישול אישי, טנג בישול אישי, הכוונה שאנחנו מבשלים לכם את ההרכב לפי המרשם שלכם האישי. אז אנחנו נתחיל את התהליך בהשריה. השריה מאוד חשובה, כי אנחנו מתעסקים פה בצמחים שהם יבשים, שהם קשים, שורשים או דברים כאלה, וצריך לתת למים לרכך את המעטפת של הצמח, כדי שנתחיל את הבישול, אז בעצם המים יוכלו להגיע למרכז הצמח. אז זה מאוד חשוב של השריה, 20 דקות, חצי שעה, 40 דקות, גם אתם יכולים להגיד לנו כמה אתם רוצים, אבל בואו נגיד שהמינימום לרוב זה 20 דקות. ואז אנחנו נתחיל לבשל, ופה יש יתרון מאוד גדול לבישול, בתוך המרק הזה שכל הצמחים שלנו עוברים ביחד את הסינתזה הזאת ואת הדו קיום, נקרא לזה, בתוך המרק, שאם שמנו שם קופטיס, אם הוא נפגש עם חואן גליאן, אם פגשנו את החואן גליאן, אם הוא פוגש את הגנצאו, המתוק והסמיך מול המר והיבש, איך הם מתנהגים ביחד, פתאום נכנס משהו חריף, איזה גווייזי או איזה דנגווי או צמח אחר, ביחד בתוך המרק נוצר שם איזה איזון, חלק מהצמחים יועדדו אחד את השני בחומרים שהם יוציאו, חלק ימנעו או ימתנו, וזה משהו שהוא מאוד ייחודי לטנג, ואני חושב שזאת אחת מהסיבות למה הסינים השתמשו בטנג בהמון המון פורמולות, וגם שאלו פה שאלה על ענייני ספיגה וכאלה, אני חושב שלא יודע, כשאני אוכל מרק עוף טוב, אני מאוד מהר הגוף שלי מתחמם. כל הגוף שלי מתחמם, וזה בעצם איזה סוג של אמירה שהצמחים נכנסים ונכנסים לכל הערוצים ומגיעים לכל המקומות בגוף. סינון, מסננים את הנגלה הראשונה, מחזירים את הנגלה הראשונה לסיר, מוסיפים מים חדשים, המים החדשים פה נוצרו בשביל להביא עוד מקום, עוד אפשרות ביטוי של הצמחים שייצאו החוצה לתוך המים, ועוד מעט שניגע קצת בעניין של הריכוזיות, זה משהו שמאוד חשוב, שאנחנו רוצים דווקא הרבה נפח של מים שיספגו את הצמחים, אז המים החדשים, אם המים הקודמים כבר היו רבועים, עכשיו המים החדשים נכנסו, ואנחנו מעבירים את הצמחים תחינה בבלנדר תעשייתי, כדי שהכל, כל הקישקע שם שנשאר עוד יצא בתוך המים, עושים בישול קצר יחסית, וגם שם בבישול הזה רואים עוד כל מיני חומרים, ספונינים, מה שנקרא בשפה המערבית, כל מיני קצף ודברים כאלה שעוד יוצאים,
ומעבירים את הכל כמובן לסינון. ופה נכנס עניין של השימור הטבעי, בעצם, ואנחנו נגע את זה בהמשך, לכם יש אפשרות, כמובן שחייב לצאת משהו לשמר את הפורמולה הזאת, כי היא פורמולה שהיא רק מבושלת במים, מים הם לא חומר משמר, אז אנחנו בעצם דוגלים בחומרי שימור טבעיים, אנחנו לא משתמשים לא בחומרים שרצו בהתחלה ממשרד הבריאות שנשתמש בהם, כל מיני איים למשל, שמשמרים טוב בתעשייה, אז גם פה היה מסע ומתן עד שהגיעו להסכמה, אז יש שימור עם אלכוהול, שימור עם גליצרין, שזה סוכר של האלכוהול, יש שימור עם, אפשר לגליצרין או לאלכוהול להוסיף גם מולסה, או דבש, או סירופ חרובים, אנחנו ניגע, אני קצת מדלג על זה, אנחנו ניגע על זה בהמשך, וזה בעצם תהליך, זה התהליך של הבישול הזה. בואו נעשה שאלות, אם יש למישהו שאלות, רציתי לעשות בקטע הקודם, אז זה הזמן להתפרץ. אין שאלות. אוקיי, אז אנחנו נמשיך. אז לאיזה מצבים מתאים לנו הטנק? הנה יש פה איזו שאלה בצ'אט. שאלו פה, השמנים שיש בעלים למשל, לא, אז אוקיי, יש פה שאלה, השמנים שיש בעלים למשל, לא מתנדבים בתהליך כמו מנטה. אז הכוונה לשמנים מטרים, וכן, כמו שדיברנו בהתחלה, הם מתנדבים. לכן אנחנו נבקש, אם הבית מרקחת מכין לנו, אם המטופל קיבל את הצמחים והוא מכין, לשים את ה, למשל כמו מנטה, בסוף הבישול, לשים אותו ולסגור את הסיר, רק כדי שהחום שיש בתוך המים יגרום למיצוי שלו, או מיצוי של כמה דקות בסוף הבישול. אז זה למשל הוראה שאנחנו נצטרך את זה, אנחנו גם שמים לב לזה, צוות הרוקחים שמכין את הפורמולה, אבל בכל מקרה עדיף לרשום תמיד, אז מבחינה הזאת כן, צריך לדעת מה לשים. יש פה שאלה. האם תיאורטית מטופל יכול לבשל לעצמו את הצמחים במרק, או שזה דורש מיומנות מיוחדת? אז התשובה היא גם וגם, או כן וכן. כן, הוא יכול לבשל בעצמו, אבל הוא לא שף, כן? זאת אומרת, זה דורש מיומנות, זה דורש להכיר את החומרים, שוב, כמו הדוגמה פה עם המנטה, אם אנחנו לא נגיד לו, והוא לא שם לב, והוא צריך להתעסק עם זה, אז הוא תיאורטית הוא יכול, אתם יכולים לתת לו בעצם את ההוראות בישול לפי המרשם שלכם, או שאתם רוצים שמה שנקרא השפים יעשו את זה, מי שרגיל לעשות את זה ומתעסק עם זה הרבה זמן, ויחסוך לו את כל העבודה וההתעסקות עם העניין הזה. אבל כן, יש כאלה מטופלים שמאוד בעניין של לעשות דברים, אז באופן תיאורטי גם הם יכולים לעשות את זה. אוקיי, היה פה עוד משהו מקודם, שאלו פה לגבי הנקה בטינקטורות, זאת אומרת ערבוב שאם יש שם אלכוהול, אז לדעתי הנקה הרבה הרבה פחות בעייתי מהבחינה הזאת, כי בסופו של דבר לא שותים עכשיו כוס טינקטורה, שותים מינון יחסית נמוך, 10 מיל או 15 מיל ליום, אז אחוז האלכוהול פה יחסית מינורי, ואפשר לעשות מה שנקרא עידוי ביתי, שהוא לא עידוי שלם של האלכוהול, אבל כן, אם שמים במים מותחים, אז חלק קטן מהאלכוהול כן יתאדה איתו, אז אולי זה עדיף עם חוששים. ניר, אם יש לך עוד הערה בעניין, אז אתה מוזמן גם להתפרץ. כן, כמו שאמרת, זה לא סיפור לבשל בבית, אנחנו יכולים גם להכין לכם את המנת רואו וגם את הבוכה אם אתם רוצים לשים לכם בסקית נפרדת, סתם לדוגמה, אבל באמת את הדברים האלה, כמו אם מקודם הדיאל הזכיר את מולי, אז למשל שמתחיל בישול כזה, אז מולי נכנס ראשון לסיר, כי אנחנו מכינים ממנו בכלל טינקטורה, אנחנו עושים אותו בסיר לחץ, או אם אנחנו עושים טנג שקשור למולי, להרכבים הסינים הקלאסיים, אז הוא מתחיל בסיר לחץ, אז כאילו, יש פה הרבה ניואנסים, ואנחנו ממש מייצרים בעצם איזשהו ציר בסופו של דבר, חשוב להדגיש שכאילו את הכמות,
נראה לי זה יופיע גם בהמשך, את הכמות אתם אומרים, כמה צמח, כמה גרם נכנסים לסיר בהתחלה, ומה הנפח הסופי. זה מה שנקרא יחס ההכנה, אבל לפי דעתי הדל זה בהמשך. כן, אנחנו ניגע בזה. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. אז בעצם לאיזה מצבים? אז דבר ראשון, מצבי חולשה, אנחנו יודעים שאנחנו חולים, עייפים, לא מרגישים טוב, אנחנו אוכלים מרק עוף, וזה מחזק אותנו. כי יש משהו במרק שהוא יותר מזין, הוא עבר בעצם בישול ארוך, הבישול ארוך, יותר קל לעיכול, יותר קל לספיגה, יותר נוח, גם הצמחים פחות אגרסיביים בפעילות שלהם נקרא, או בטעמים שלהם, יש בזה משהו קצת יותר מתון והרמוני, ויכול מאוד להתאים למצבי חולשה, חולשת שין נקרא לזה, כן? מצבים של חסר, חסר דם, חסרים, אז כמו שגם ראינו בשקופית שניר דיבר עליה, על המיצוי הרירי של הסוכרים, הפוליסחרידים וכל החומרים המזינים יותר, אז בישול פה לחיזוק דם, לחיזוק אין, יהיה הרבה הרבה יותר נכון למרשם, שהוא לחיזוק דם, חיזוק אין, מאשר למשל טינקטורה, כי פה בדיוק נכנס ה-40% של, של השיטת הכנה, שטינקטורה בסופו של דבר, אלכוהול, אם הוא בריכוז גבוה יחסית, הוא מייבש יותר, הוא מציף יותר, הוא יותר אוורירי, הוא נספג מהר בתוך המערכת ונעלם מהמערכת יותר בקלות, אז הוא פחות נותן את הכובד הזה. אז עבודה על המרכז, ועוד מעט אנחנו גם ניתן דוגמה על, על הפורמולה אינצ'יאו סן, ש... יש שם איזו הערה מעניינת לגבי מה קורה אם אני מבשל אותה, אבל מכיוון שכן, התהליך הארוך הזה גורם לה להיות יותר כבדה, יותר הולכת פנימה, פחות לזה. אבל יחד עם כל ההזנה הזאת, אנחנו עדיין נשאל את עצמנו שהרבה פורמולות שהן טנג, הן למצבים מאוד אקוטיים, כן? אז התשובה היא שאפשר בטנג להכניס הרבה צמחים, שזה יתרון מאוד גדול, כי אם עכשיו אני רוצה לתת פורמולה אקוטית, ואני רוצה לתת מינון גבוה של צמחים, כן? אני לא רוצה משהו שהוא ייקח עכשיו 15 מיל למשך 3 חודשים, אני רוצה משהו שהוא ייקח 2-3 כוסות ליום וחצי, או יומיים. עכשיו, בתוך הזה אני רוצה שיהיה לי הרבה צמחים, כדי שתהיה השפעה מאוד חזקה לגוף, כמו שאנחנו יודעים שהסינים אוהבים לתת מינונים מאוד גבוהים, אז סיר, ואנחנו רואים, סיר בולע הכל, אפשר להכניס בו הרבה הרבה גרם של צמח, אני יכול להכניס 100 גרם של צמח מכל צמח שאני רוצה, ופשוט אני צריך אולי סיר יותר גדול, אולי יותר מים. וגם המטופל יכול לשתות כוס או שתי כוסות ביום של, של המרק הזה. אם אני נותן למשל בטינקטורה, אני ניסיתי פעם לקחת איזה רבע כוס ככה טינקטורה, בשביל החוויה, וזה די משקר אותך, כאילו, זה שם אחוז אלכוהול די נכבד. צמחים תכונים, לקחת עכשיו, לא יודע מה, 30 גרם צמח תכון, זה בלתי אפשר לי לשתות את זה, או אפשר לבלוע את זה, זה מטורף. אז בישול, יש לזה יתרון, אני יכול להכניס הרבה צמחים, ולכן גם במצבים כאלה אני יכול לחשוב על זה. אז הנה דיברנו על הסיר שבולע הכל, אז כל סוגי הצמחים זה יתרון גדול, אני יכול להכניס איזה סוג של צמח שאני רוצה, למשל, למה אני אומר את זה, זה נראה לכם אולי הגיוני, כי למשל צמחים תכונים, כן, מדברים מבחינה קלאסית, שהיה להם את הסן, צמחים תכונים, אני לא יכול לטחון הרבה צמחים, אני לא יכול לטחון שודי, אני לא יכול לטחון דאצ'או, וכן הלאה, כל משהו דביק, ולכן בסיר אני כן יכול להכניס, אז אני יכול להכניס לשם צמחים תכונים, כמו שראינו במקרה שהצגתי בהתחלה, אני יכול למשל את השרפים שקצת יותר קשים לבישול, את הקונחיות שקצת יותר קשות לבישול, לשים אותם, פה אני מדבר בטנק בישול אישי, אתם יכולים לבחור את זה, אנחנו נראה לכם עוד מעט איך זה נראה במערכת, אז אתם יכולים לבחור שאת הצמח המסוים הוא ייכנס כצמח תכון, למשל המולי שלי נכנס כצמח תכון, כי אני רוצה שהמטופל ישתה אותו ושהוא יישאר שם בתוך ה... אני יכול להכניס טינקטורה, כן? למשל אני רוצה עכשיו לבנות פורמולה לשחרור חיצון, ואני רוצה אותה בבישול, אבל אולי את הגוויזי של הגוויזי טנג, אני פה אולי אני כן ארצה אותו בטינקטורה בסוף, כי אני רוצה את האלכוהול של הגוויזי, שהוא יותר גם ימצא את החומרים, את השמנים היתרים ואת החומרים המחתים מבחינה מערבית,
אז אולי אותו אני ארצה בטינקטורה שבסוף הבישול, אחרי שהפורמולה תתקרר, יוסיפו לי את הצמח הזה כטינקטורה לתוך המרק הזה. ומה שדיברנו על שימור, כן? שימור טבעי. אז מה בעצם יש לנו? אז אופציה אחת, אלכוהול, ואני אגיד לכם מה היתרונות והחסרונות. אז החיסרון באלכוהול, כבר כולנו יודעים, נשים, ילדים מתחת לגיל שנתיים אסור, נשים בהיריון, אני לא הייתי שם, בכל מקרה פחות בעייתי, כמו שאני אומר. אלכוהול מחמם, אלכוהול יכול ליצור יותר חום, אם זה לא מתאים למטופל, אם המטופל שלי יש לו בעיות כבד, אם הוא אלכוהוליסט. בקיצור, אלכוהול לא יתאים. למה אלכוהול כן טוב? אז אלכוהול טוב גם לאיכויות שהוא מביא, שאולי כן אני רוצה יותר את החימום, כן אני רוצה את יותר את התנועה לערוצים ואת ההפצה הזאת, וגם אלכוהול משמר מאוד טוב, וזה נותן לי תוקף של שנה להרכב המבושל הזה שעשיתי. אז המטופל, אם זה פורמולה אקוטית, הוא יכול לקחת אותה, ובעזרת השם, אחרי יום יומיים הוא ירגיש הרבה יותר טוב, ונשאר לו עוד 250 מיל של הזה, מה הוא עושה? הוא שומר את זה, יש לו תוקף של שנה, עד שבעזרת השם, פעם הבאה הוא יכול לב, ויצטרך לקחת את זה שוב. גליצרין, אז גליצרין, כמו שאמרנו, זה מופק מהסוכר של האלכוהול, הוא לא מעלה סוכר בעצמו, אז אין בעיה לחולי סכרת, הוא חומר מתוק מאוד, הוא מאוד מלחלח, מאוד כבד, יותר כבד, בעצם יותר הופך את הפורמולה ליותר סירופ. והיתרונות, שזה יותר קל אולי ללקיחה, לילדים זה ממש טוב, כי זה ממש מתוק כזה. בוא נגיד שלפורמולות שהן יותר מזינות, במיוחד אם יש לנו יובש במערכת העיכול, יציאות יבשות, עצירות, כיווי כיווה ודברים כאלה, אז הגליצרין מאוד יכול להיות טוב, כי הוא מאוד מסכך ומזין את הריריות. מתי לא נרצה אותו? אז זה שאנחנו לא נרצה איזה חומר מאוד כבד. דבר, גם יש פה את העניין של הטעם, אני אישית לא אוהב את זה, אבל יש כאלה שעל טעם ועל ריח, אבל זה חומר מאוד כבד, אז הוא מאוד יעט לנו את הפורמולה, אם אנחנו רוצים פורמולה מניע דם, אם אנחנו רוצים פורמולה משחררת חיצון, אולי פה הגליצרין לבד יהיה קצת כבד מדי לפעילות הזאת. עכשיו יש לנו עוד אפשרויות שימור, בעצם אנחנו צריכים לבחור או אלכוהול או גליצרין או את שניהם ביחד, ואיתם אפשר להכניס גם או עם האלכוהול או עם הגליצרין, גם דבש, שהדבש יותר, גם יש לו אפקט של לכלוח, גם יותר טוב לאם יש פצעים לאורך מערכת העיכול או בפה, יכול לקדם יציאות, קצת יותר מחזק אולי, ולמה רוצים דבש, כמובן שילדים מתחת לגיל שנה אסור דבש. סירופ חרובים, אז פה חרובים דווקא באים לתת לנו זה קונטרה לגליצרין, כי הם קצת יותר מייבשים, יותר מקבצים, מצמתים, והם יותר יתאימו למצבים דווקא של שלשולים, שאנחנו רוצים קצת לעצור את היציאות, מצבים של גידולים, למשל שקד שלישי או דברים כאלה, או לך שיותר במערכת הנשימה או מערכת העיכול, אז חרובים תהיה הבחירה הנכונה. ומולסה, אז המולסה היא מכילה ברזל, אז יש לה אלמנט גם של חיזוק דם, אז בעצם אפשר לבחור, למשל אני, המלצה שלי אם אין בעיה עם אלכוהול, אז להביא אלכוהול וגליצרין ביחד, כי ככה אנחנו גם קצת מורידים את אחוז האלכוהול, מתוך הפורמולה, וגם נותנים טיפה חומר מתוק שקצת עוזר לקחת את הפורמולה, וזה לא מאוד סירופי והמצות. אז, ודבר אחרון שאנחנו בוחרים בטנק בישול אישי, אנחנו צריכים לבחור, וזה מה שניר דיבר, על היחס. אז מה זה אומר היחס הזה? טוב, זה גם נושא לשיחה בפני עצמה, ויש המון דעות וגישות ומחשבות לגבי היחס הזה. בוא נגיד מבחינה אובייקטיבית, יחס, כמו שאנחנו רואים פה, 1.23, 1.25, זה פשוט אומר כמה גרם צמח יש לי מול כמה נוזל יש לי. כן, במקרה של 1.3, זאת אומרת, יש לי 1 גרם צמח, על 3 מיליליטר נוזל. זאת אומרת, אם יש לי פורמולה של 100 מיליליטר,
אז זה אומר שיש לי בפנים 33 גרם צמחים. 1 ל-5, זה אומר שיש לי גרם צמח על 5 מיליליטר, זאת אומרת על 100 מיליליטר, כן? 100 עושים 100 חלקי 5, זה אומר שאין לי בערך 20 גרם צמחים. אז לכאורה זה נשמע לנו שבעצם לכאורה עדיף כאילו 1 ל-3, אולי אפילו עדיף 1 ל-1, כן? יש אפשרות גם לבחור שם 1 ל-1, אנחנו לא הורדנו אותה. כי ככל שבעצם הריכוזיות או היחס הזה בין החומר לנוזל יותר נמוך, זה אומר שיש לי יותר צמחים, יותר גרם צמחים, אז זה בטח יותר פוטנטי, זה בטח יותר חזק. אבל התשובה יותר מורכבת, כי מה לעשות? זה לא מתמטיקה, כן? זה לא 1 ל-3, 1 ל-5, אז ככה זה עובד, אלא זה מה נכון לעשות לבישול. והדוגמה הכי טובה היא בעצם בישול, מה שאנחנו מבשלים מרק או שאנחנו מבשלים פסטה. האם נכון לי לבשל את הפסטה בריכוז של 1 ל-1? זאת אומרת, על כל גרם פסטה אני אשים 1 מיליליטר מים. מה יקרה לי לפסטה? הדבר ראשון, אני לא תתבשל, לא יהיה לי מספיק מים לבשל אותה. היא תצא מאוד צמיגית, היא תצא מאוד לא טעימה, היא לא תהיה לי טובה לעיכול, היא בטח לא תעשה את העבודה שלה. אז מה שחשוב לנו בבישולים, בפרט, כן, ובכלל במצועים נוזליים בכלל, זה לראות שיש לי מספיק נוזל, ודווקא ככל שיש לי לכאורה יותר נוזל, ככה יש לי יותר אפשרות, יותר פוטנציאל של חומרים מהצמח שייצאו לכיוון הנוזל הזה, כי הנוזל הוא בעצם אמור לעשות איזו דיפוזיה כזאת, ולכן יש לנו פה גם את הבישול הראשון והבישול השני וכל הזה, כדי לאפשר להפך לכמה שיותר מים, רק שמצד שני, עם יותר מדי מים, כן, ואם בישלתי עכשיו גזר אחד על 5 ליטר מים, אז למים לא כל כך יתבטא הגזר הזה, כן? אז זה צריך להיות איזה איזון מסוים, אבל יש מה שנקרא רבייה של נוזל. ועוד דוגמה לעניין זה שאם אני לוקח כפית סוכר ושם אותה בכוס מים, אני ארבה וכל הסוכר מאוד מהר יתמוסס לתוך הנוזל. אבל אם אני לוקח 10 כפיות סוכר לתוך כוס מים, אותו כוס מים, אז יישאר לי פה שארית, כי המים כבר רבועים. אז לכן, ההמלצה שלנו כבית מרקחת, שאתם עושים טנג בישול אישי, לבחור דווקא 1 ל-5. למה 1 ל-5 ולא 1 ל-3? כי ה-1 ל-5 זה היחס הסופי שיהיה אחרי שאוספנו את החומר המשמר. כלומר, בישלנו את הפורמולה ביחס יותר נמוך, צמצמנו אותה עד יחס של 1 ל-3, אולי 1 ל-2.5, תלוי בסוג השימור גם, ועל זה הוספנו את החומר המשמר הטבעי הזה, את האלכוהול או את הגליצרין או מה שבחרתם, ולכן הגענו פה לריכוז 1 ל-5, אבל אם אני בוחר אפילו ריכוז 1 ל-3, כן? ולא נדבר על 1 ל-2 או 1 ל-1, אז אני צריך לבשל את הפורמולה שלכם, בית מרקחת, כן, הרוקחים יבשלו את הפורמולה שלכם, בריכוז של 1 ל-1, או אפילו פחות מ-1 ל-1, וזה בעצם לא מאפשר למספיק מים להיכנס, וזה נהיה מאוד דייסתי בסופו של דבר. אז לעניות דעתנו ומניסיוננו, עדיף דווקא ריכוזיות קצת יותר גבוה, וגם מבחינת מחיר זה קצת יותר משתלם, כי יש לנו פחות צמחים בנושא הזה. אז אני אראה לכם, זה, ככה זה נראה במערכת ההזמנות שלנו, ויהיה לנו, אחרי זה אני ניתן מקום לשאלות. אז בעצם אנחנו בוחרים, אתם רואים, סימנתי מה בוחרים, יש פה טנג בישול אישי, ככה זה נקרא, וגודל התחולה, פה המינימום זה יהיה 0.5 ליטר, לא, אנחנו לא, כרגע לא מבשלים פחות מחצי ליטר, זה הרבה עבודה, וגם עלות עיקרית של הפורמה של ההרכב, זה תהיה עלות בגלל ההכנה, כן? בגלל זמן עבודה שהוא די ארוך, ולכן לא עושים פחות ב-500, יש מחשבות כן לאפשר נגיד פחות, אולי 250, כי אם לא רוצים להתחיל עם כמות יותר מדי גדולה, במיוחד בפעם הראשונה. אז מה שאנחנו רואים פה זה בעצם יש לנו שני אפשרויות חיפוש, יש לנו את הרכיב העיקרי, ושם בעצם כל מה שיופיעו לנו, זה רכיב עיקרי שהוא הצמח עצמו. אתם רואים, אין לו סיומת חוץ מהחלק הבוטני. רדיקס קורטקס, הרב, הרב, וכן הלאה. ופה אני בעצם בוחר את הצמחים שלי. עכשיו, אתם זוכרים שאני קודם אמרתי
שצריכים, שאפשר להוסיף עוד דברים, אז איך אני עושה את זה דרך המערכת? יש לי עוד טבלה שנקראת חפש תוסף, ופה אתם רואים שצמחים, הנה אותם צמחים שמופיעים לי פה, פתאום מופיעים בסיומת אחרת. סיומת 1.21 זה צמח תחון, לאבקה, כן? יחס 1:1, צמח תחון. סיומת T, טינקטורה, פה הצמח, זה הצמח עצמו, פה זה טינקטורה. אז אם אתם רוצים להוסיף למרשם שלכם צמח מסוג הכנה אחר לטנק בישול אישי, תמצאו אותו פה. ופה למטה יש לכם את הסוג של השימור שאתם יכולים לבחור, ואת היחס הזה שדיברתי, שם פה מופיע 1:5, ואפשר לשנות אותו גם לריכוזיות יותר נמוכה, אם זה מה שבחרתם. אז מה המינון היומי? זאת שאלה מאוד טובה. מה שהייתי רק מוסיף, אם בא לך רק לחזור אחד אחורה, שכאשר אתם כותבים את המרשם, נגיד ובחרתם, לא יודע, את ארצ'אפו ואת ווג'י-אפי, בסדר, והכנסתם אותם לתוך המרשם, עשיתם דאבל קליק וזה יורד פה למטה, איפה שלא רואים, זה יורד למטה, אתם בסוף, כאילו, זאת אומרת, אתם קבעתם 1:3, 1:5, דרך אגב, יש גם גרם אמיתי. אז גרם אמיתי זה אומר שאם תכתבו ליד איזה צמח 9, אז ייכנסו 9 גרם לתוך הסיר. אז תשימו לב האם באמת אתם רוצים גרם אמיתי. אבל אם תעשו 1:5, ועוד פעם אני רק מדגיש ובחרתם 500 מיליליטר, אז זה אומר שיהיה 100 גרם בטוטל, אבל פה אתם תכתבו בכמות, נגיד את ווג'י-אפי, אתם תכתבו אחרי זה למטה, כמה כמות אתם רוצים ממנו, נגיד 3, 6, 9, 12, זאת אומרת, את המספרים המוכרים לכם. בסדר, זה כן חשוב להדגיש, כי זה כאילו איזשהו עניין כזה. בסדר, אז זהו, זה מה שהיה לי ככה להוסיף. סבב. זהו, אז אנחנו רצים עם העניין הזה, מינון יומי. אז נכנס פה עניין של אקוטי כרוני. אפשר להתחיל במינונים, אם זה לאורך זמן ובנייה, אז אפשר להתחיל במינונים, כמו שאתם מכירים, אולי 10-15, אם זה לא מערב אלכוהול, או אם אלכוהול גם פה הוא מינון יחסית נמוך, אז אפשר אולי קצת מינונים יותר גבוהים, 20 ליום, 30 יום. אם זה מצב כרוני, אז אפשר כמובן לקחת 20 מיל, 3-4 פעמים ביום, וכן הלאה, לעלות מינון. במיוחד אם אין פה אלכוהול, שהוא קצת יותר קשה לקיחה בכמות גדולה, אז אין מגבלה, זאת אומרת, אפשר גם לקחת מינונים הרבה יותר גבוהים, כמו שהסינים אוהבים לעשות. אז מה החסרונות שלנו? אז יש פה את העניין של הזמנה, שצריך להזמין פה חצי ליטר בהזמנה, ולא בטוח שאולי בפעם הראשונה שאנחנו חותים על המטופל שלנו, אנחנו לא בטוחים במרשם, לא בטוחים בהבחנה, אז רוצים לנסות משהו לפני, אז פה בעצם יש פה, צריך איזו הזמנה קצת יותר גדולה, שיכול להיות שהיא תשתנה בעתיד, וטעמים מורגשים, זאת אומרת, אם המטופל שלנו שוב חוזרים לעניין של המטופל, לא אוהב טעמים, לא מוכן לקחת צמחים, לא אוהב את הטעם הזה, אז פה הוא יטעם ויחווה את הטעמים, ככה שצריכים לשקול אם זה מה שמתאים. טוב, יש שאלות עד כה? אפשר להתפרץ, אפשר בצ'אט. אוקיי, אז אנחנו נמשיך. אוקיי, ומפה אנחנו מגיעים למה שנקרא טינקצ'ר טנג, שזה בעצם שילוב, כמו שכבר ניר דיבר, בין טנג בישול אישי לטינקטורה, לטינקצ'ר, שאנחנו מכינים מלכתחילה, כיוון שאנחנו יודעים שהסינים משתמשים בפורמולות, הרבה מהם משתמשים בפורמולות קלאסיות, אז בוא נכין את זה כבר מראש, ומכינים בכמויות גדולות, מאחסנים את זה, יש פה גם את העניין של השימור, שזה יכול להיות לתוקף ארוך, ובעצם אנחנו מקבלים מיצוי שהוא עבר בישול, ועוד המשך מיצוי אלכוהולי, כאשר אתם יכולים לבחור כמה בעצם אתם רוצים לקחת, אתם יכולים להתחיל מ-100 מיליליטר והלאה, ואנחנו נראה שגם אפשר לעשות מודיפיקציות לזה, ובעצם המיצוי הזה הוא מיצוי יותר רחב של הצמח, ויש שני סוגים, נקרא לזה, או אסכולות של מיצוי. יש מיצוי שאני אומר, לא, אני רוצה רכיב פעיל, כן, קורקומין, אני רוצה רק את החומר הפעיל של הקורקום,
ויש גישות שאומרות, לא, אני רוצה את הצמח עצמו, אני רוצה כמה שיותר מהצמח, ולאו דווקא איזה רכיב מסוים, והמיצוי הזה, מכיוון שהוא עבר בישול במים, מיצה דברים מסוימים מתוך הצמח, והמשך המיצוי האלכוהולי, בעצם מאפשר לעוד דברים, עוד חלקים מהצמח, לצאת הלאה. אז על זה דיברנו, וניתן לבצע מודיפיקציה. זאת אומרת, אתם יכולים לבחור, לערבב, למשל, שני פורמולות ביחד, לקחת פוזומיצ'י טנג עם בופי טנג, ולבקש בבקבוק של 100 או 200 מיליליטר שאתם רוצים, לשים 50% כזה, 50% כזה, או לפי הסדר שאתם רוצים. עוד אפשרות זה להוסיף צמחים למרשם, זאת אומרת, אם יש לי פה את הבי מוגואלו, ואני רוצה להוסיף לו עוד חואנג צ'י, החלטתי שאני רוצה, אני יכול להוסיף לבקבוק הסופי, לנפח הסופי, בטינקטורה מהצמח חואנג צ'י, או אחוז מסוים, או לפי כמויות, שניהם ניתנות לבחירה. וגם אני יכול לנדף אותו, אני יכול להגיד, אוקיי, אני רוצה את הבי מוגואלו, אבל אלכוהול לא מתאים לי פה, אנחנו בבית המרקחת עושים נידוף, לא ניגע עכשיו לעניין הזה של נידוף, אבל אנחנו עושים, מוציאים את האלכוהול בצורה מסוימת, ומוסיפים לזה גליצרין כחומר משמר. אז בעצם מה התהליך? אז זה דיברנו, אנחנו עושים פה את הבישול המסורתי שדיברנו אותו עד עכשיו, עם ההשריה של הצמחים. ולהם חברי האיגוד העיקרים, יופיע בקרוב באתר האיגוד, מבצע על שלושת הפורמולות האלה, והמבצע הזה יתעדכן אחת לכמה חודשים, עם פורמולות אחרות, שכל הפורמולות האלה הם כמוצרי מדף, עברו בישול ומיצוי וטינקצ'ר טנג, יש לנו את הגווייזי טנג, טינקצ'ר טנג, בליד זונג טינקצ'ר טנג, ושיאו יאו טינקצ'ר טנג. סליחה, זה בוזונג, פיצ'י טנג. כל אלה ב-25% הנחה יהיו לרשותכם בקרוב. אז מודיפיקציה, כן, אז זה דיברנו, אפשר להוסיף צמחים בטינקטורה, ופה אנחנו בעצם יכולים לראות, הזמנה, מרשם שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו בוחרים פה סוג הכנה, הרכבים סינים קלאסיים טינקצ'ר טנג, גודל תכולה אנחנו יכולים 100 פלוס, כמה שאנחנו בעצם רוצים, ובעצם אנחנו חוסכים פה מבחינת עלויות את כל העבודה של הרוקח להכין לנו את המרשם, אז מבחינת מחיר זה הרבה יותר משתלם, ופה ברכיב העיקרי אנחנו נראה פה את כל הצמח, את כל הפורמולות, ואנחנו יכולים לבחור על פי שם, נכניס פה את השם של הפורמולה, רק את ההתחלה של השם, ונלחוץ אנטר ויופיע, ופה בחפש תוסף יופיעו הצמחים אחרים, הנה כמו חוואי ניושי, בטינקטורה שאותם אני יכול להוסיף למרשם שלי. שואלים פה על טנג מה התוקף, אז טנג בישול אישי, אם זה ממוצא, אם זה משומר עם אלכוהול, אם זה מעורב אלכוהול, אז תוקף זה משנה. אם זה רק עם גליצרין או גליצרין פלוס תוספות, אז התוקף הוא לחצי שנה. אבקה זה צמח טחון אחד לאחד, או שיש גם דרי אקסטרקט, אז יש גם וגם, ואנחנו ממש מתקרבים לאבקות. הנה הגענו לאבקות. אז כבר אנחנו רואים פה את אבקת אספרסו שלנו מאחור, אנחנו נדבר הרבה על קפה. אז בעצם יש לנו, מה זה אבקה? אנחנו עד היום שמענו הרבה אנשים שנותנים לנו אבקה. אבל מה זה אבקה, כן? אז בעצם יש לנו בבית המרקחת, ובכלל בעולם, שני סוגים של אבקות, שבעצם רק אחת מהן היא אבקה שהיא סן, מה שהשימוש הקלאסי, שזה הצמח טחון, שבו אנחנו לוקחים את הצמח בבית המרקחת, תוכנים אותו לאבקה דקה, כמו האספרסו או הקפה שחור שאנחנו שותים. רק יותר דק ועובר תהליך יותר טוב. ויש לנו את האקסטרקט, הדרי אקסטרקט, שזה בעצם מיצוי, זה נעשה במפעלים, שעוד מעט ניר ירחיב את זה. זה בעצם, הצמח עבר מיצוי כלשהו, שבסוף המיצוי הופכים את המיצוי הזה לאבקה נמסה בקוס, כמו קפה נמס, מהבחינה הזאת. וזה בעצם לא הצמח עצמו שלקחתי וטחנתי אותו, אלא אני מקבל מיצוי שהפכתי אותו בסופו של דבר לאבקה מרוכזת, שנקראת dry extract, וניר יקרא לנו עכשיו בקפה.
כן, אז פה תמיד בשלב הזה נשאלת השאלה במה אנחנו עוסקים, אם אנחנו עוסקים ברפואת צמחים או בפרמצטיקה, אבל אם אנחנו בתחום רפואת הצמחים, אז אנחנו רוצים להשתמש בצמחים התכונים, כמו הבדואי החביב הזה, והיתרון הגדול זה כמובן שבסוף גם אפשר לקרוא בקפה. בנס קפה לעומת זאת, שזה חברת בת של טריפוליום, אי אפשר לקרוא בקפה, ואז בעצם השאלה בכלל מה יהיה שם. אז עד כאן זה היה הסטנדאפ שלי, עכשיו עדיאל בוא תעביר רגע קדימה. ואז בעצם רק להדגיש שכל התחום הזה של הדרי אקסטרקט, בעצם כאילו מדברים, אז באמת כמו שעדיאל נתן את הקידומת, מדברים על האבקה, אבל כבר לאט לאט לפי דעתי זה משתנה, בהתחלה... אני דיברתי המון עם מטפלים בשנים הקודמות ועל הרבה סבלנות וחלק רצו להקשיב וחלק לא רצו להקשיב מה זה אבקה ובעצם דווקא הופתעתי כי כשדיברתי עם החבר'ה מהערבים אז דווקא המשיכה כביכול הטבעית לפיתותרפיה היותר מודרנית שמדברת על החומר הפעיל וכבר התרופות המבודדות, רמוטיב שזה מגיע מצמח בשם היפריקום שאנחנו עובדים איתו עם הצמח אבל דווקא אצל הסינים גיליתי בקטע הזה, תסלחו לי קצת, לא רוצה להגיד בורות, אבל חוסר ידיעה, כאילו מטפלים פשוט אמרו לי אבקה, מה אתה רוצה מאיתנו? זה אבקה. ואז התחיל כל העניין הזה באמת של מה זה אבקה, אנחנו גם כבית מרקחת מתעסקים בלהשיג את החומרים האלה, וגם מגלים הרבה דברים, אני אישית גיליתי הרבה דברים, וגם אני לא ידעתי בכלל כל מיני דברים, למדתי בארצות הברית, ושם בכלל לא לימדו את התחום הזה, והלימודים הקודמים שלי בתחום הביוכימיה מאוד דיברו לי על החומרים הפעילים, אבל התפכחתי מזה, אני חייב להגיד, כי בסופו של דבר שאתה לוקח דנגווי ביד, ואוקיי, אם נגיד גידלת, לא בטוח את הדנגווי, אבל נגיד שצמח שממש יגיע לך מיד ראשונה ואתה מחזיק אותו, אתה יכול להתרשם מהמון המון דברים, מהאדמה, מאיך ייבשו אותו, מאיך חתכו אותו, ואתה מחזיק את הצמח. אם אתה גם תוכן אותו, כמו שאנחנו מחזיקים, 4 סוגי מתכנות, פטישים, ריחיים וכולי, סכינים, בבית מרקחת אנחנו יודעים להתאים איזה צמח עדיף לו, איזה סוג מתחנה כדי לשמור עליו ובאיזה מקטעי זמן לעשות את זה. לעומת זאת, אם אנחנו רוכשים את מה שנקרא בצורה לא יפה, האקסטרקט היבש המתועס, שזה בעצם, אפשר לקרוא לזה גרנולות, אפשר לקרוא לזה דרי אקסטרקט, אפשר לקרוא לזה אבקה, אבל מדובר באיזשהו חומר שעבר איזשהו עיבוד מסוים, יכול להיות שהוא ספח אליו חומרי מיצוי, יכול להיות שיספחו אליו בכוונה בסוף התהליך חומרים על מנת שיתמוסס טוב בתוך מים, אבל זה חומר שכבר עבר תהליך, אז דווקא החבר'ה הסינים פה, בעיניי כאילו גילו גם עניין רב בעניין הזה בתחום של האבקה, אבל אפשר להגיד שעדיין זה תחום שלא כולם חצו אותו, כי יש איזו תודעה בסיסית שהאקסטרקט המרוכז הוא הרבה יותר טוב, הוא הרבה יותר מרוכז, הוא הרבה יותר יעיל, הרבה יותר פעיל, ופה עוד פעם נשאלת השאלה, באיזה תחום אנחנו עוסקים? אם אנחנו עוסקים בתחום הוליסטי כמובן, אז מן הסתם נרצה לתת שיטת הכנה שהיא נאמנה לצמח, אוקיי? דרי אקסטרקט זה לא נאמן לצמח, מצטער לבאס. טינקטורה זה חצי נאמן, כי יש שם את הצמח ויש שם אלכוהול. אלכוהול כן או לא, אפשר לנדף, אפשר לא לנדף. בישול או חליטה או בישול בבית, ברור שהרבה יותר נאמן לצמח. אז מפה, יש פה, אני לא יודע אם להתחיל לקרוא את כל הנקודות האלה או שכבר רפרפתם עליהן, אבל ברגע שנכנסים לתחום הזה של הדרי אקסטרקט, צריך להבין שנכנסים לראש של המפעל שהכין את זה, וכמה המפעל הזה הוא באמת מפעל הרבליסטי, או שהוא מפעל שעושה בצ'ים. והשבועיים הבאים זה הבט של הקורקום, והשבועיים אחרי זה זה הבט של הצמח הבא, ולא משנה מה, ואם מחפשים איזו הפקה של חומר פעיל מסוים, אז הרבה פעמים מגלים כל מיני דברים שמזוהים לגמרי, ובכלל, זאת אומרת, אם הצמח משתמשים בו בשורש, ופתאום מגלים שהמפעל עושה את זה מעלים, כי מעלים הוא מפיק יותר מהחומר הפעיל שכאילו מחפשים, אבל איפה האנרגטיקה, איפה המשמעות, וגם יש פה עוד המון המון דקויות, אני לא רוצה להיכנס להכל, וגם מאוד משמעותי פה, כי אנחנו רואים גם לאורך השנים, ואנחנו מעלים ממש בימים הקרובים גם איזושהי מערכת לניטור תופעות לוואי, ממש דרך הבית מרקחת, משהו שנפרסם, נתחיל להוציא את זה, ואתם תענו לנו על תופעות לוואי אצל מטופלים שלכם.
ואנחנו נפרסם את זה אחרי שנה ואחרי שנתיים, ואני כבר יכול להגיד שאני יכול לשנות את הנתונים כמובן איך שאני רוצה, אבל אני יודע שיש תופעות לוואי, וכשקורה תופעות לוואי, ושיש תוצאות לא רצויות, כי זה לא תמיד חייב להיות תופעת לוואי, יש תוצאות לרצויות, יש אולי טעויות באבחון, שזה סיפור אחר, אבל ויש בחירת סוג הכנה לא ראוי, ובסופו של דבר המטופל עם ה... אני לא רוצה לדבר על דברים מובנים, הגסטריטיס יצא החוצה, טוב, ברור שהוא יצא החוצה, או עקיף בקיבה פתאום התעורר, אבל גם פתאום איזה דלקת לבלב שכבר הייתה אולי לפני 30 שנה ודעכה, פתאום דווקא המרשם הזה עם הדרי אקסטרקט, שהוא חומר הרבה יותר קשה, הרבה יותר תוקפני כלפי ההוליסטיקה של הגוף, פתאום דווקא הדבר הזה הוציא את זה החוצה. אז אני כן שומע על הדברים האלה, בדרך כלל הם נגמרים בטוב, כי זה בין מטפל למטופל, אני לא מדבר על השלכות אחרות שיכולות להיות, כולנו יכולים להבין על מה מדובר, אבל להיות ואתם עובדים עם מטופלים, אז יש לכם איזשהו כמובן אחריות וסימפתיה, ובגלל זה זה גם, זאת אומרת, זה לא איזה מוצר שנמכר, זה יכול להיות כמובן גם, אבל בקיצור, הנושא הזה הוא נושא גדול, אנחנו מנגישים לכם, כמו שעדיאל אמר, הוא אחד החבר'ה החובבים של הצמחים התכונים, עדיאל אם אתה רוצה תשתף עוד, אבל באמת, ולחבר'ה המערבים יותר אני מציע גם את השילובים, זאת אומרת שילוב באותו מרשם, גם של השורה של הצמח בתצורת הצמח התכון, סן, אחד לאחד, וגם מתחת את התצורה של הדרי אקסטרקט. אבל הסינים, אני אפילו יכול להזכיר להם שהפורמולות של הסן הן הנכונות. והנה פה באמת דוגמה מערבית להרכב של צמח שהוא מספר אחד לבריאות הכבד. כדאי לכם להכיר, ואתם בטח מכירים את הקוץ הנחמד הזה גדילן, ובפירות של הגדילן יש חומר או קבוצת חומרים שנקראת סילימרינים, וזה בעצם כמה פיקים כאלה שניתן לזהות באנליזה כרומטוגרפית, וגם בהרכב קבוע שאנחנו עושים, אנחנו משלבים 50% מהצמח התכון של הגדילן, ו-50% מהדרי אקסטרקט עם שמכיל בתוכו 80% סילימרים. אז זה מין כזה שילוב, שבעצם שילוב בין העולמות, אי אפשר להיכחש לכימיה של הצמחים, אבל כדאי מאוד לא לשכוח שהצמחים הם הרבה מעבר לכימיה, ואם אנחנו מדברים על כימיה מבודדת, אז אנחנו בכלל קצת בבעיה, כי זה בכלל לא מה שצמח רוצה לתת לנו, זאת לא המתנה שלו. למרות שגם קורקומין עושה דברים נפלאים, לפעמים צריך אותו, אבל גם קורקום הוא צמח טוב. עדיאל, נראה לי, תמשיך, או שיש שאלות, או שזה הסוף? לא, יש עוד קצת. אני אמשיך ועוד מעט, ראיתי כבר קצת שאלות, אנחנו נענה על הכל. אז טוב, ניר די אמר את מה שצריך. ואם יהיו עוד שאלות לגבי אקסטרקט, רק אני רוצה לציין פה, כשיש כאילו גרנולות, יש כל מיני סוגים של אקסטרקטים, כאילו גם גרנולות היא בתחום האקסטרקט, זה אקסטרקשן, בעצם כל מיצוי הוא נקרא אקסטרקט, כן, גם על כל זה, אבל פה זה דרי אקסטרקט, זאת אומרת כל מה שמיציתי אותו והפכתי אותו לבקה, זה נקרא זה, אבל גרנולות זה, יש כל מיני סוגים, כל מיני צורות, גרנולות בצורה מסוימת, יש במערבי יותר, לא משנה, אבל אני חושב שהרעיון הוא של כמה אני עובד מתמטית של כמה אחוז מרוכז פה, ואם כמה אני יותר עובד מערבית לחשוב כמה יותר חומר פעיל אני רוצה, אז צריך לשים את הכל בסוגריים, לשאול את השאלות, אין לנו פה תשובות ברורות, ובעיקר ניסיון קליני, שזה בעיקר מה שחשוב לנו כמטפלים. אז אני אבל עכשיו רוצה לדבר על סן, על צמח תחון, בהיבט הקלאסי שלו יותר, ואני רוצה להביא דוגמה את הפורמולה אינצ'יאו סן, שהיא כסן נמצאת באבקה, ובהוראות בישול או הוראות הכנה של הפורמולה, אז בעצם יש הוראות ברורות שאומרים לקחת, לאחר שתוכנים את הצמחים, מערבבים אותם ביחד עם מרקחת לוגן טרי, פרגמיטיס ושוטים. זאת אומרת, אני לוקח את הלוגן הזה שהוא טרי, לא מיובש, כי הוא יותר רירי, הוא יותר מזין שהוא טרי, ואני מכין ממנו איזה בישול קטן, ועליו אני מוסיף את הצמחים, ושוטה אותם יחד עם הצמחים. ויש סיבה למה אני עושה את זה. כי בצורה הזאת, הצ'י הריחני והארומטי יצא. אין לבשל אותה מכיוון שצריך את איכות הקלילה המתארת והקרירה שלהם על מנת לתאר את החום בריאות.
אז אנחנו כולנו מכירים את הפורמולה אינצ'אוסן לשחרור חום משכבת הווייצ'י, לפי ה-4 ביגס, לא ה-4 ביגס, לפי ארבעת הרמות של אסכולת החימום. ובעצם השימוש בצמח טחון, ברגע שאני שותה אותו ככה, בצורה הטריה עם בישול קצר של מים חמים, אז הוא יותר עברירי, הוא יותר הולך לחיצון, הוא יותר מניע את הצ'י, נקרא לזה ככה. ומה שקורה שאם אני מבשל אותו, והנה חזרנו למה אמרתי שבישול זה יותר מחמם מרכזי, כי ברגע שאני מבשל אז אני מאבד מהארומטיות שלו. עכשיו פה יש לנו גם הרבה צמחים שהם מאוד ארומטיים, כמו שדיברנו על המנטה, על הבוכה, או על צמחים אחרים, כן? שבבישול אז הם פחות יאהבו את הביטוי הארומטי והמנדף החוצה, הקריר שלהם, והם יותר ילכו יותר למחמם המרכזי. אם נבשל אותם לאורך זמן, הטעם יהפוך סמיך וייכנס תמיד לג'או, לאזור של הקיבה. אגב, אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, אולי אנחנו רוצים את האינצ'אוסן לבעיות של קיבה, אז אולי נעשה את זה בבישול. הנה פה, 50% מהפורמולה יכול להיות שזו שיטת ההכנה שלי. אוקיי, אז אבקה סינית, סן. זיקה לחיצון ולאור, היינו עכשיו באינצ'אוסן, אז אנחנו יכולים לחשוב על זה, על שחרור חיצון, יכולים לחשוב עליה בזמן של בעיות אור, יכולים לחשוב עליה בזמן של בעיות של ראש, כאבי ראש, דברים כאלה. תנועה של נוזלים, כן, לא, אני לא נכנס יותר מדי לדוגמאות קלאסיות, אבל למשל הפורמולה, רולינג סן, שמטפלת בהצטברות של נוזלים יותר. אז השימוש פה של אבקה, אבקה יש לה אמת אלמנט יותר מתפזר. הפיזור הזה שיוצר את החדירה שלה לרקמות ולריריות, יותר מאפשרת יותר תנועה וסירקולציה. במקרה הזה סירקולציה של נוזלים, כי הרגבתי את זה עם הפטריות האלה שדיברנו מקודם, זהו, השפעה על הצ'י, כן? מכיוון שאני שומר על האיכות היותר ארומטית, היותר כלילה, היותר מניעה של הצמח, אז מצבים של צ'י תקוע, כמו למשל בפורמולות של שיאו יאו סן, או בסינדרומים של שאו יאנג, שבהם אני רוצה יותר להניע את הצ'י, לסדר את הצ'י, כי הצ'י הוא לא מסודר, ולכן יש לי הצטברויות במקומות מסוימים, וחסרים במקומות אחרים, מה שאנחנו קוראים ליבר אינבדינג ספלין וכל הדיבורים האלה. אז בעצם פה השימוש באבקה הוא יותר יבטא לי את הביטוי הזה של תנועה, של סירקולציה, של אווריריות שאני מכניס לתוך המערכת. וגם למצבים של תקיעות מזון, כי האבקה הזאת שאני אוכל היא בסופו של דבר חומר סיבי שנכנס לי למעיים, וכמו שאני אוכל, לוקח פסיליום שדיברנו עליהם בהתחלה, או סיבים אחרים כדי להניע את המעיים, אז גם הצמח הטחון הוא יכול להיות טוב לתקיעות מזון, כמו שאנחנו רואים בפורמולה פינגווי סן. ואפרופו פינגווי סן, אז הנה הורות בישול שלה. פה דווקא מה שמעניין, אנחנו תוכנים את הרכיבים יחד, בכמות של 7.5, מכניסים אותם יחד לכלי בישול, יחד עם שני, חלק מהפורמולה, שני דאצ'או, שזה סיני, ושני חתיכות ג'ינג'ר שנג'יאנג. למה לא כצמח טחון? הסיבה הפשוטה שאי אפשר לטחון אותם. הם דביקים, הם שנג'יאנג, ג'ינג'ר אי אפשר לטחון אותו, ולכן הם ייכנסו יחד לסיר בישול. אנחנו מוסיפים כוס מים ומצמצמים פה, מדובר על 70%, לצמצם את זה. לי זה נראה קצת יותר מדי, אבל בעצם הנה קיבלנו עוד טכניקה של לעשות טנג, בעצם בישול, מאבקה, בישול קצר של כוס מים, לא צריך עכשיו שעה וחצי, הצמחים תכונים, הם מתערבבים מאוד מהר עם המים, הם עוברים מיצוי מאוד מהר עם המים, ולכן בישול של כוס מים מספיק לי, ואני שותה אותה אחרי שאכלתי ארוחת השינה ונתקע לי משהו בקיבה. אז מה היתרונות? יש לנו שמירה על האופי של הצמח, זה מה שניר לא דיבר. קל להכנה, בשונה מבישול, לא צריך עכשיו שעתיים לעמוד מול הגז. 2 דקות, אנחנו נסביר מה האופציות שאפשר, מערבבים, שותים, או בישול קצר של 5 דקות, וזה מוכן לי. ניתן לקחת בתיק בקלות, זה לא בקבוק עם נוזל שיכול להישפך לי, זה לא... בא בקופסה, שם בתיק, הולך עם זה, זה יתרון. לא דורש קירור, מעולה אם אני במסע, אם אני נוסע, אם אני בטיול, דברים כאלה.
ואינו מכיל תוספים המשנים מאיכות של הצמח, כל סוג הכנה בסופו כל אקסטרקשן שאנחנו נעשה לצמח, כמו שכבר ניר אמר, הוא יגרום לאופי מסוים יותר להתבלט. פה אני, במידה ואני בולע את הצמח, בולע את הקפה שחור, אז בעצם קיבלתי את כל הצמח שנכנס לי לריריות. אז מה החסרונות שלנו? קשה לבליעה. אם אנחנו שותים גם עם האבקה, האבקה נכנסת, היא אבקה, מה לעשות, לא נוחה לבנייה, לא מומלץ למטופלים שקצת יותר בעייתיים בפורמולות ודברים כאלה. גם הטעמים, אפרופו המקרה של המטפלת שדיברה איתי, טעמים חזקים, זה הצמח עצמו באקסטרקט, גרנולות, מה לעשות, זה לא אותו טעם. אתם מוזמנים יום אחד לבוא לבית מרקחת, לטעום, פה הטעם של משהו חי, בוטני, הוא הרבה יותר מוחשי, יכול להיות חיסרון, זה גם יתרון, כן? אבל זה יכול להיות גם חיסרון למי שקשה לו. מה שדיברנו בהתחלה, דלקות בדרכי ריקול עליונות, קיבים, כל הדברים האלה, בעיה סיבי, ואם אנחנו שותים, זה יכול להיות בעיה. אז איך אנחנו לוקחים את זה בסופו של דבר? אז יכולים לשתות את זה כמו קפה שחור. לוקחים את האבקה, נדבר על מינון עוד רגע, שמים במים רותחים, מערבבים, ושותים. יתרון לשתות גם את הצמחים עצמם, שוב, מהעניין שזה נכנס וממשיך ניצול במערכת העיכול. קשה למטופל, יש לו עניינים במערכת עיכול עליונות וכו', תשתה את זה כמו קפה שחור, אני שותה קפה שחור, זה עושה לי כאבי ראש, גם אם אני לא שותה את הפולי קפה בסוף. אז יש לזה השפעה מאוד מאוד חזקה על הגוף, גם אם זה לא הכי מיצוי הכי חזק ובריכוזיות של פי שמונה. בישול, כמו שראינו בפינג וייסן, אפשר לבקש מהמטופל, תשים את הכמות היומית, נגיד אנחנו רוצים שישים 8 גרם, 10 גרם ליום, שים את זה בסיר, שים כוס או שתי כוסות מים, תן איזה בישול של 5 עד 10 דקות, תלוי בצמחים, צמחים, פורמולה עם צמחים ארומטיים, בישול של 2 דקות, 3 דקות. אני אומר, אחרי שאתם מחבים את האש, תשאירו את זה עוד רבע שעה להמשך מיצוי בתוך המים, ואז אפשר לשתות רק את המים, לא צריך לשתות את האבקה כאן. אשריה, יכול להיות אשריה בתוך קנקן, יכול להיות אשריה בתוך טרמוס. שוב, הרעיון שהצמח התחון מתבשל מאוד מאוד מהר. הסנפה, גם רעיון, נשים את הצמחים באף, במצב של סינוסיטיס למשל, מריחים את זה לבר המטרה, לא ניסיתי, אבל תנסו, תגידו לנו איך זה עובד. קפסולות גלולות, אפשר לשים את הצמח התחון, בתוך קפסולה, זה כמובן בבית מרקחת. מינון יומי, 4 גרם ומעלה, ולמה אני אומר את זה ככה בפליאה? כי אנחנו רגילים שאנחנו משמשים במיצועים, בדרי אקסטרקטים, בגרנולות ובכל הזה, בסופו של דבר אנחנו משתמשים במינונים של 6 גרם, אולי 4 גרם, אולי 8. עכשיו פה נשאל את השאלה, אם זה מרוכז ביחס 5 ל-1, פי 5 מצמח תחון, פי 8 מטינקטורה של 1 ל-3, אז לכאורה הייתי אמור להשתמש בחצי גרם, כן? כי חצי גרם יש לי פי 5, יש לי כמעט 5 גרם צמח כמעט. אז מה לעשות שקלינית זה לא בא לידי ביטוי המתמטיקה הזאת, וצמח תחון, כמה שהוא מפתיע, כמה שהוא פשוט, כמה שהוא זול ביחס לאקסטרקטים ולכל העולם הזה, הוא עובד ממש ממש טוב, וכן, 104 גרם ומעלה, בהחלט מינון מינימלי ומתאים. עוד יתרון לצמח התחון, שימוש חיצוני. בואו נשים אותו בקומפרס. אתם יכולים גם לבקש מהבית מרקחת, הזמנה, לשים, לא ניכנס לאיך, זאת אומרת, מי שזה מעניין אותו מוזמן גם לפנות אליי בסוף השיעור או למחרת. אפשר לבקש לשים, נגיד, 5 גרם או גרם או 10 גרם בסקית בד שאנחנו מביאים, סקיות יפות. אפשר לשים את זה כבישול, אפשר לעשות את זה כקומפרס, על בית החזה או כאבי גב או מה שאתם רוצים, ואפשר פעם הבאה, אם רוצים להפתית למטופל, להגיד לו תשאיר את השקיות האלה, הן לא חד פעמיות, ובפעם הבאה נזמינו את האבקה כאבקה, ונחסוך ממנו את העלות של השקיות, והוא יוכל בעצמו להכין. מוקס השמימית, למי שמכיר, הדבקה של צמחים תכונים, הנקודות דיקור חיצוניות, אפשר לדבר עם שי שרבי שעושה הרצאות את זה, אז גם אופציה, ויש לנו גם מרשמים של צמחים תכונים של מוקס השמימית. אמבטיות, לפזר באמבטיה, אם זה יש פסוריאזיס או חום או דברים כאלה,
דרך המים, נספג בחוץ. אלה אופציות לשימוש חיצוני, כמובן שאתם יכולים להיות קריאיטיביים ולחשוב על דברים. והנה, ככה זה נראה במערכת הזמנות. בוחרים סוג החנה אבקה, וכאן שימו לב, יש לנו מאותו צמח, מהצנגזו, שני סוגים. אותו צמח, אותו שם בוטני, אבל פה בסיומת אחד לאחד, זה הצמח התחון. סיומת DE, dry extract, זה המיצוי היבש שדיברנו עליו מקודם. אז אני רגע יענה פה על כמה שאלות שצצו. מישהו חייב ללכת, אז ביי, כל הכבוד לך. אבקה צמח תחון אחד לאחד, או שיש גם dry extract, אז כן, יש גם dry extract, ויש... צמח תחון נספגים, האם הספיגה באותה יעילות? מה ממליצים לקחת צמח תחון? אוקיי, אז לגבי ספיגה, ניר אתה גם מוזמן לענות על זה. לכאורה הצמח התחון נספג יותר טוב. לא לכאורה, הוא נספג יותר טוב כי בעצם זה חלק, זה אוכל. זה כמו שאני אוכל עכשיו גזר, הגוף שלי יודע מה זה גזר, מערכת העיכול שלי יודעת מה זה גזר. ולכן היא תראה את הגזר ותגיד, אוקיי, זה גזר. ברגע שאני עובר על מיצויים בריכוזיות גבוהה, ובמיוחד כאלה שזה בריכוזיות גבוהה של חומר פעיל מסוים כמו הקורקומין, פה הגוף כבר לא כל כך יודע מה זה. הוא כבר אומר, אוקיי, חומר פעיל אני לא מכיר, אני יודע מה זה קורקום, אני יודע מה זה גזר, קורקומין אני פחות מכיר. ולכן גם זה אנחנו רואים שזה לא נספג כמו שצריך מבחינת הספיגה. אז... צמח תחון יותר ידידותי, יותר מוכר, יספג יותר טוב. אבל, כמו שאמרנו, תלוי אם יש לי כיבים, אם יש לי איזו רגישות עיכולית במערכת עיכול עליונות, פה צמח תחון דווקא יהיה לי חיסרון, ודווקא אקסטרקט שהוא נמס בקוס, אז הוא לא יהיה בעיה בעניין הזה. אוקיי, יש עוד שאלות, דברים מסוימים? אז אם אין עוד שאלות, אתם מוזמנים לי, מי שלא נרשם עדיין, מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, trifolium.coil, להירשם, טופס הרשמה יש שם, מסמן שאתם מטפלים ותזכו ב-20% הנחה, גם למרשמים שלכם, גם למוצרי מדף וגם למשלוחים של בית מרקחת. אז תודה רבה שוב לאיגוד. תודה רבה לניר שגם בא אלינו ככה למרות שהוא חש בחצי כוח. ושוב, אם יש שאלות מוזמנים גם מי שמכיר אותנו לפנות אלינו, ומי שלא אז בשמחה. תודה רבה לדיאל ולניר, ממש לקחתם אותנו פה למסע קולינרי כזה, התחלנו עם טעימות, עברנו לפסטה ומרקים, סיימנו עם קפה, ממש היה נחמד. וזהו, למי שעוד שאלות מוזמנים לשאול, אם לא, אז שיהיה לילה טוב לכולם, ואני מקווה שיהיה לנו עוד הרצאות דומות בעתיד. תודה רבה. אני גיא שם, אני רואה את גיא קארו ככה. רק רוצה להגיד תודה רבה. היה מצוין. יופי. תודה.